אני לא אעשה פתיח גדול כי אנחנו, אני עוד אדבר, אבל זה די מרגש לפתוח ערב כזה, מה גם שאנחנו בתקופה שלקראת הסוף, שעדים יוכלו להעיד על מה שעבר עליהם בשואה. יש עוד, אני ראיתי בטלוויזיה, ראיתי אצלי בקיבוץ, אבל התקופה הזאת הולכת ומסתיימת, ואנחנו כולנו כעם מתמודדים עם השאלה איך מעבירים את הזיכרון לדור השני והשלישי והרביעי, לא השני, שלישי ורביעי, וחלק מהערב יהיה גם בנושא איך מעצבים זיכרון במקרה של משפחה אחת, כדוגמה למה שאני חושב יעמוד בפני כל משפחות וכל עם ישראל ב-25 שנים הבאות. קודם כל אני מבקש להקדיש את הערב הזה לזיכרונם של 4 ההורים שלנו, שתראו שכל אחד מהם יש להם סיפור אחר, כולם מפולין. אבי ישראל יעקב מיטלברג, אתם תשמעו עליו יותר בהמשך הערב, מיד אני אגיד משהו. אמא שלי לאה מרלשטיין מיטלברג, זכרונה לברכה, הייתה גם מוורשה, הם הכירו גם לפני המלחמה, לא כזוג, והיא ברחה בדוורשה בתור בחורה צעירה עם בעלה לרוסיה, ועברה את המלחמה ברוסיה. אבא של שושנה, הרב קוטלי, זכרונו לברכה, הוא היה שופט מברנוביץ', כמובן אדם דתי, בוגר ישיבה וכן הלאה, ואחרי שהורד גיא הרג שם, הוא ברח ליערות והיה פרטיזן עם אחים ביאלסקי, ואז הוא הפרטיזן. ואמא של שושנה, אסתר קרוגרנסקי קוטלה, שהייתה מביאלסטוק, כנישין בעצם על יד ביאלסטוק, היא הייתה ברכבת לכיוון השמדה, אמא שלה דחפה אותו מהרכבת, והיא נוצלה, וכל המלחמה הייתה ביערות לבד, ושרדה על גפה. 4 הורים, 4 שורדים, 4 סיפורי זוועה שונים לגמרי, וביחד מסורת של המשפחה שלנו. אנחנו נתחיל בראייה מלמעלה של המסע של אבי זיכרונו לברכה, שהוא מסע נפשית וגם נסע גיאוגרפית. אני מבקש שולי תשים את המפה על המסך. וכמובן אנחנו כולנו יודעים שמלחמה התחיל ב-39, אבל הסיפור של הערב התרכז רק בשנתיים. הנה המפה, אתם רואים במרכז אומשלג פלאץ בתוך ורשה, רובנו יודעים שזאת המקום שמשם נשלחו הטרנספורטים. שם מתחיל המסע בצד ימין של המפה, ותראו את המסע של שנתיים. ובכן, בערב פסח 1943, תשימו לב, אנחנו מסונכרנים לפי זמן, גם אנחנו עכשיו עברנו ערב פסח, בזמן הזה של השנה, ב-1943, הנאצים נכנסו שוב לגטו ורשה, בסיום המרד. עם אחרוני השורדים, הוציא את אבי ובנו ובני משפחתו, שכללה אשתו ובנו היחיד, שהיה בן 13, גם אחותו ואחרים, אחותו של אבא שלי, אני אומר, והם הוברו למחנות השמדה לטרבלינקה, עם הרבה יהודי ורשה, שם היה סופם. שם בטרבלינקה, בפלטפורמה של תחנת הרכבת, הנאצים עשו הפרדה, ויש סיפור קורא לב, איפה שאבי נפרד מאשתו ובנו, ונשארו 507 ניצולים, גברים שנוצלו, שגרמנים בחרו אותם להמשיך למסע, לעבודה, כאילו, והם משם המשיכו למיידנק. אשתו ובנו, ורוב האנשים שהיו בקבוצה הזאת, כמובן, הצטרפו נספים בטרבלינקה. הוא הובא למחנה השמדה מיידנק, נדבר עוד על זה, ולאחר תקופת עינויים וגיהנום ואובדן בני משפחה נוספים, כולל ההורים של אמא שלי, שהוא התחתן איתה אחרי המלחמה, אבל הוא הכיר אותם גם לפני המלחמה. הוא עבר למחנה ריכוז של עבדה בכפייה שנקרא שקזיסקו. אתם רואים אותו באמצע הדרך. שם הוא סיפר לי עם בית חרושת של תחמושת לגרמנים.
לאחר עבודת פרך בבית החרושת לתחמושת, תקופה ארוכה הובא למחנה הריכוז בוכנוולד, ובהמשך הובא למחנה השמדה מאטהאוזן, ושם הוא שוחרר. שימו לב לתאריך, בשישי למאי 1945. אבא שלי לא ידע בדיוק מאיפה בא המזל הזה. בסוף הערב אני אספר את הסיפור שגיליתי אותו רק לפני כמה שנים, איך הוא ניצל ב-45 ואיך הוא היה כחוט השערה מלא להינצל אפילו אחרי שנתיים. שולי. אוקיי. רגע. אז אני מתחילה בהקראה מתוך הספר עצמו. העדות נכתבה חצי שנה אחרי השחרור. אני חושבת חצי שנה, נכון הבא? בכל מקרה זה היה מאוד מאוד טרי. החיים בבונקרים. כשמדברים על החיים בבונקרים, ראשית יש לפתוח בהבעת התפעלות מן המקוריות וכוח ההמצאה שבאו לידי ביטוי בבניית הבונקרים ובציודם. שנית, צריך לבדוק קשת של נושאים חברתיים ומוסריים, רלוונטיים לא רק לפילוסופים ולפסיכולוגים, אלא גם לנו, אנשים פשוטים מהשורה. בבונקרים היינו צריכים להתמודד ולמצוא פתרון לבעיות של יחיד מול חברה, של אחריות ושל הקרבה עצמית, של הזכות להחליט החלטות לגבי פרט בשם טובת הכלל, וכן בנושא האקטואלי תמיד, עקדת יצחק. רגע. דורות של פילוסופים וסופרים טיפלו בבעיות אלה, אך מעולם לא נאלצו להתמודד עימן בתנאים בהם היינו אנחנו. ללא הכנה מספקת נאלצנו לקבל החלטות מהירות בנושאים אלה. זו הייתה דרישה גדולה מדי, והרבה טרגדיות נגרמו עקב כך. הבונקרים נבנו בחוכמה רבה, מרתף בגודל 10 מטרים רבועים, וקטן לגודל 2 מטרים רבועים, ובו יכלו להסתתר 30-40 איש. בנאים, מסגרים, שרברבים וחשמלאים נדרשו להקמתו. את החשמל משכו מקווי החשמליות. הכנו מצרכי מזון, בעיקר ביסקוויטים יבשים וקוביות מרק. בערב פסח של שנת 1943, בערך בצהרי היום, חילקו לנו מצות, סוכר ודבש. עדיין האמנו שנחגוג את הסדר, אם כי ידענו מניסיון, שבכל חג יהודי המציאו הגרמנים איזושהי סיבה לחגיגה. ב-4 לפנות בוקר שמענו את המכוניות מגיעות. הקומנדו סרק את הגטו, וב-7 בבוקר הכל החל. אחד השוטרים היהודים הביא לנו אקדחים אחדים וכמה מאות כדורים. החלטנו להתנגד לגרמנים. היינו בקשר עם המחתרת בגטו. אבא. ברור שיש הרבה דברים שאפשר ללמוד מהסיפור הזה, ואנחנו מביאים לכם הערב רק קטעים קטנים מתוך העדות שנמצא היום כבר בעברית ובאנגלית, מי שירצה לקרוא. קודם כל אנחנו רואים את תשומת נפש של אנשים פשוטים. זו לא הייתה אנשי תנועת הנוער, זו משפחות עם ילדים שהחליטו להתגונן פיזית, להסתתר, להתגונן וגם להילחם אם צריך נגד הנאצים. גם לקיים חיים משותפים ואחריות קולקטיבית אחד לשני, ממש כמו חברי קיבוץ, חלק מאיתנו, חברי קיבוץ ישראל, יודעים בדיוק על מה אני מדבר, ולא רק אנחנו. ואנחנו רואים את ההתחלה של הסיפור, הם עברו מבונקר לבונקר ומאירוע לאירוע, ובונקרים נתגלו ובונקרים נהרסו, לפני שנה נסחפתי להשוואה של תחושה שלנו בעת הקורונה בבונקר, של איזו תחושה פסיכולוגית שאנחנו יודעים מה זה היום, אני מקווה שאנחנו חשים את התחושה של שחרור מהבונקר, למרות שאין ממש כל השוואה בין המעט שאנחנו סבלנו בקורונה והרב מאוד מה שהם סבלו. אני רוצה להגיד שגם הערב, אנחנו לא רק נספר את הסיפור, הרי אני לא הייתי שם, אנחנו שמענו את זה, קראנו את זה מפי אבי, אבל גם נספר את הסיפור של ההגדה. ומאוד מעניין כשמבינים את השאלה של ההגדה של פסח, ולמה כל שנה צריך לספר את הסיפור, מבינים גם איך מעצבים זיכרון של השואה, או שכל
אירוע היסטורי, רק על ידי סיפור שלו. אני יכול להגיד על עצמי, שבכך שאני מספר ומגלה ומשוחח כל שנה מחדש על אותם האירועים, אני לומד יותר ואני מעמיק יותר, ואני משתף יותר אנשים בידע ובזיכרון של הסיפור. אז לכן יש זיכרון, הזיכרון היה רק להוריי, אבל ההזכרה זאת חובה של כולנו. וזה מה שאנחנו עושים, אני חושב, הערב. והסיפורים האלו הם סיפורים ששמענו אותם גם באופן בלתי פורמלית, כל הזמן, אני אחזור על זה יותר מאוחר, אבל גם הניצולים עצמם דאגו שנזכור, מאוד חשוב לדעת את זה. שולי, אם תמשיכי לשקף הבא של התמונות, אם אני לא... או זה עוד לא, זה יותר מאוחר, נכון? אז אנחנו נראה בהמשך הניצולים הם כתבו את ההיסטוריה. אני חושב הרבה מאיתנו מכירים את הסיפור של עונג שבת. ועונג שבת של אמנואל רינגלבלום, שעוד בזמן החורבן כיבש צוות שיכתוב וירשום ויחביא את מה שהם רושמים על החיים היהודים בגטו וגם בפולין, על מנת שדורות הבאים ידעו ויזכרו את מה שהיה. הוא היה לו נביא ממש. אחד מהאנשים שעבד איתו, צעירה כתבת, ג'ורנליסט, רחל אורבך, הוא ציווה עליה להקים מטבח מרק, סופ קיצ'ן, לעניים בגטו. אתם צריכים להבין שהגטו הוא לא רק היה מקום שחיו בו המקומיים, אבל היה מוקד שהביאו יהודים, יהודי פולין מכל האזור לשם. לכן בתוך הרחובות של הגטו היו הרבה מאוד עניים שלא היו אנשים קבועים של ורשה. הוריי, מזלם, היו תושבים קבועים של ורשה, וגם אולי היה להם יותר קל לשרוד בתופת הזה. רחל אורבך הייתה בין הצוות שעשו את הכתיבה הזאת, והיא בין השלושה היחידים ששרדו את המלחמה, ולא רק זה, אחרי המלחמה שהיא בעצמה דאגה והכריחה, כי זה לא היה אוטומטית, שיחפרו ויוציאו את הזיכרונות, שרק שני שליש מהם נמצאו, יש עוד שליש כנראה שלעולם לא יהיו, הוא כבר מתחת בניין גבוה שעומד בוורשה. הניצולים, אנחנו נספר אחר כך עוד דברים, אבא שלי שוחרר בחמישי למאי 1945, בנובמבר 45, המשלחת הזאת שאתם רואים כאן, רחל אורבך היא האישה שאתם רואים במרכז הקבוצה, וחמישה שורדי טרבלינקה, נסו כחלק מוועדת חקירה היסטורית, שניצולים בעצמם הקימו, לא חיכו למשפטי נירנברג. הם בעצמם הלכו לשם בנובמבר 45, והיא כתבה, רחל אורבך, ספר ביידיש, אויף דה פלדה פון טרבלינקה, על בשדות טרבלינקה. הספר הזה נמצא באינטרנט חופשי, אפשר לקרוא מי שיודע יידיש, נראה לי שגם יתרגמו אותו. אבא שלי נמצא בצד ימין בקבוצה של חמישה אנשים, הם כולם ניצולים של טרבלינקה, מעטי מעט בעולם שניצלו מטרבלינקה, ורחל אורבך. ב-45, הם היו, נובמבר 45, היו שם, בינואר הוא הפקיד את העדות שאתם כבר התחלתם לשמוע בלודג', או הפולנים קוראים לזה וודג', שם היה מרכז פולין, כי הרי ורשה הייתה נהרסת. באותו חודש ינואר, רחל אורבך פרסמה את הספר שלה לעדות על, על טרבלינקה עצמה. אז תבינו, הזיכרון על גטו ורשה ועל טרבלינקה, הניצולים כתבו אותם ממש בזמן המלחמה ומיד אחרי המלחמה. רחל אורבך הקימה ביד ושם את המחלקה של עדות של ניצולים, דבר שלא היה פשוט, כי יש אגף אחר ביד ושם שכל כך, לא כל כך עבר את זה, הייתה מלחמה ציבורית וסקנדל ציבורית בחלק מהזמן, אבל היא נלחמה הרבה לפני שפילברג,
שחייבים לשמוע בצורה רשמית את העדות של הניצולים, וזה, אם תיכנסו לגוגל, אתם תראו את המלחמות האלה בשנות ה-50 במדינת ישראל. אנחנו נמשיך בהמשך ונאמר גם שהסיפורים מעבר לצד הפורמלית הזאת, גם המשיכו בתקסים. אם נמשיך לשקף הבא, ב-1950, אני עכשיו עברתי פולין, אנחנו עכשיו באוסטרליה. ב-1959, האום הוציאה תערוכה שיצאה ממומה, המוזיאון של ניו יורק, של תמונות, נקרא Family of Man, אפשר לראות את זה בגוגל. התערוכה הזאת הלכה בכל העולם וגם הגיעה למלבורן. בתוך התערוכה הזאת הייתה התמונה האיקונית שאני חושב שאין מישהו בארץ שלא ראה אותו, של הגירוש של היהודים מגטו ורשה אחרי סיום המרד. כאן אתם רואים תמונה של אבא שלי, זכרונו לברכה, ואישה אחרת ניצולי ורשה, וזה בדף הראשון של עיתון היהודי שאומר, הם נוצלו. אבא שלי אמר להם בעיתונות, הוא היה בקבוצה הזאת, לא רואים אותו, אבל הוא היה בקבוצה הזאת. בשבילי, אני הייתי אז בן 9, למחרת שלחתי, התערוכה הזאת הייתה בשורום של מכוניות, פרסטון מוטורס, הלכתי לבית ספר, אמרו לי כולם, תגיד לי, הילדים, אתה ידעת שלאבא שלך היה אמא, האישה קודמת ובן? כלומר, לא ידעתי, אבל ההורים כבר דיברו אחד עם השני. ואז התחלתי בשבילי, בתור נער בן 12, בן 9, כמה הייתי? בן 12, סליחה. כבר הייתי צריך להקל את הנושא של החורבן. בצד ימין אתם רואים תמונה מ-1970 באוסטרליה. מלבורן, אוסטרליה, זה אחד מהריכוזים הכי גדולים בעולם, אם לא הכי גדול, של ניצולי שואה לעומת יהודים מקומיים. אם תסתכלו טיפה על הקהל הזה, תראו שכולם מבוגרים, ובשבילם האירוע היה לא יום השואה, הוא היה גטו ממוריאל, כלומר, זה היה במלבורן, הזכרה למרד גטו ורשה. כמעט אין שם צעירים, אתם לא יכולים לראות, אבל בצד שמאלה יש את הדוברים, השלישי מימין זה אני. ב-1969, זה היה הפעם הראשונה, השנה הקודמת, זה היה 1970, היה מישהו צעיר שדיבר לקהל, ועוד לא ביידיש. זה היה חברי שלי בבן כיתתי ארנולד זייבל, שהוא לסוף נעשה משורר לאומי באוסטרליה, משהו דומה כעמוס עוז, אבל יהודי אוסטרלי, בונדיסט, ממשפחה בונדיסטית, ואני ב-1970 מייצג את הציונים, אני הייתי הבונים. כלומר, גם בקרב הדוברים לגבי השואה היה העניין הזה, אז של צדדים פוליטיים של העם היהודי. אז באותו שנה כבר הייתי נאלץ, הוזמנתי לעצות לפני קהל, זה היה במלבורן טאון הול, העולם הכי גדול במלבורן, שהתכנסה כל הקהילה בצוותא, ושמעה את הדברים, וכמובן סיימה את הערב בשירה ביידיש, זון קיימל גטה לצנבג, שאל נעה תומה, שזו דרכי האחרונה, ואחר כך התקווה, ולכן עוד פעם הזיכרון היה מוצב בקהילה. בהמשך ב-2000 עליתי ארצה ובישראל יצא לי פה ושם לומר כמה דברים ותקסים, וחברי בישראל אברהם פאצ'י שפירה שמע את הדברים והוא דחק בי לכתוב אותם. והוא האדם האחרי שבסוף יצא הספר באנגלית, של העדות של אבא שלי, ובהמשך חברת ישראל חנה לוין זכרונה לברכה, שעוד בתקופה הזאת הייתה מתרגמת חלקים לעברית, ששולי ואחר כך אסתי לקחו איתם למסעות לפולין, והכירו את אביו, שאתם רואים בצד שמאל, הם לא, אף אחד מהילדים או הנכדים של אבא שלי לא הכירו את הילדים שלי, לעולם. הוא נפטר לפני שהם נולדו. אבל חנה תרגמת חלקים, ובסוף שהוחלט לחץ של שולי ואסתי ויואל, שהספר לא יכול להישאר באנגלית, לחצם, לא לחצי.
יצא הספר ב-2009 בבית לחמקת האות בעברית, וכאן זה המקום המתאים לומר תודה מיוחדת גם לפאצ'י וגם לחנלה במיוחד, שתרגמת כל העדות מאנגלית לעברית, אבל תזכרו במקור, הספר היה ביידיש. העדות שהופקדה, סליחה? אבא, אולי רק תספר לטובת מי שלא יודע, איך סבא הגיע לאוסטרליה, כי דילגנו מפולין ל... זה סיפור, אני אחזור לזה בהמשך, אבל יש לנו... זה באמת סיפור בעצמו מעניינת, אבל אם ברשותך אני אשאיר את זה כרגע. אני רק רוצה להגיד על עיצוב הזיכרון, שבהמשך שני הספרים האלה יצאו, ושולי הזמין אותי היום ולפני שנה להשתתף יחד איתה בזיכרון הסלון, עוד ניסיון לעצב את הזיכרון הזה ולחלק אותו לאנשים אחרים, לשתף אותו עם אנשים אחרים. אכן, אבא קיבל ויזה לאוסטרליה מהגיס שלו, כלומר מאשתו שנהרגה מטרבלינקה, אח של אשתו שנהרגה בטרבלינקה, כבר הגיע לאוסטרליה לפני זה, ואני, שכבר נולדתי אחרי המלחמה בגרמניה, קיבלנו אישור לבוא בתנאי שאנחנו באים יחד איתו. עם כל הציבור הזה שאתם רואים בעולם, כולם ניצולים. ואנחנו היינו חלק מהחבורה הזאת. אז במעגל הפרטי, במעגל ההיסטורי, במעגל הקהילתי, בבית שאני גדלתי פה, במעגל הקהילתי כאן בישראל, בישראל, בכל המעגלים האלה ועוד הערב, זה עוד רובד של המעגלים האלו, כותבים ומספרים את ההגדה של החורבן והתקומה. עד כאן. תודה. אז עכשיו אנחנו חוזרים בעצם לעדות, וגזרנו קטעים מאוד ספציפיים, כן? אז בעצם מחלקים שלא נקריא, סבא מדבר על כל מיני דילמות שהיו להם בבונקרים, כמו שראינו קודם, ואחת הדילמות, רגע, יש לי רגע סלט, נראה לי שקפצנו, שנייה. אוקיי, בסדר, הנה, נמשיך. אז אני אקריא את זה עכשיו. אתם תכף תראו. ידיד שלי איגלברג, מכונאי ומסגר במשטרה היהודית, הציע שנעבור לבונקר ברחוב גנצ'יה 18. אנחנו, אשתי והילד, אחותי, אשתו של שטוק וילדם, איגלברג עם אשתו וילדם, עשינו דרכנו במדרגות השרופות בחלקן של הבניין ברחוב גנצ'יה. איגלברג דפק בדלת ואמר שהוא בא לבדו. כשפתחו את הדלת, נדחסנו כולנו. הבונקר היה שייך לרבי מאיר, החצרן של הבניין. אחרי כמה שעות התחלנו לבחון את גורלנו המשותף. דאגתנו הייתה נתונה לתינוק של איגלברג, שהיה בן 3 חודשים. אחרים דאגו שמעין מספיק חמצן בבונקר למספר האנשים המצטופף בו. בעיית הילדים בבונקר הייתה רצינית מאוד. כל לחישה, כל רחש, סיכן את המסתתרים. היות שהגרמנים המשיכו בחיפושים אחרי יהודים שניצלו, תושבי הבונקר חששו שבחיו של התינוק בין 3 החודשים של איגלברג, ידידי, יסגיר אותם. היו שחשבו כי חייהם של רבים אינם יכולים להיות בסכנה בגלל תינוק אחד, וכי כיצד אפשר לדרוש מהם להפסיק את חייו של תינוקה שאך נולד? 160 איש התמודדו עם שאלה קשה זו, שגדולי הוגי הדעות לא מצאו לה פתרון. יצאנו מדעתנו. כמה הציעו להריל את התינוק או לחנוק אותו. האם רצתה למות עם התינוק. בתוך המצב הטרגי הזה, עלתה ההצעה להניח את התינוק לגורל, להלביש אותו במיטב הבגדים, להצמיד פתק לבגדיו, שבו יהיה כתוב כי הוא תינוק פולני, אשר מבקשים להעביר אותו לכתובת מסוימת, שם גרו ידידים גויים של איגלברג. בהסכמת ההורים, הורדם התינוק במעט אלכוהול ונלקח. מי ייקח אותו? אפילו שאלה זו עוררה ויכוח. לבסוף הוחלט שילכו האב, לא האם, בגלל דימותיה, צעיר אחד מן המחנה השני, ואני. זחלנו דרך פרצות בקירות עד לרחוב זמנהוף 32 ומיהרנו לחזור. אבל ההורים לא יכלו לעמוד בטרגדיה, ובאותו לילה, למרות התנגדותנו, עזבו את הבונקר.
מאוחר יותר סיפרו לנו שמצאו את גופותיהם ברחוב מילנה. שניהם נורו ברחוב. זה סיפור מאוד קשה, אני לא צריך להוסיף למילים שאתם עכשיו שמעתם. אני שמעתי את הסיפור לא פעם ולא פעמיים, ותשאלו את עצמכם אולי איך זה שאני בתור נער ואחותי רחל, יחד איתי שמענו סיפור. איך זה קרה? אנחנו שגדלנו במלבורן, היינו בקהילה שהשואה הייתה נוכח בכל מקום. משפחות שהן בעצם חלקי משפחות, שרידי משפחות, נפגשו בימי שישי. בשיא זה היה בפסח, אבל כל מיני איורים. ומה שהיה קורה שהמבוגרים היו בסביב השולחן, היו אוכלים, זה היה רגיל, ואחרי זה הילדים היו פורשים לרצפה, כי אחד בתים לא היו גדולים, ואנחנו היו משחקים על הרצפה, והם היו מתחילים לדבר. הם דיברו ביידיש, בעיקר לא באנגלית, ואם הם ממש לא רצו שנשמע, הם התחילו לדבר בפולנית. אבל כנראה שהם שכחו את עצמם, ודיברו גם על זה, כי הסיפור היה בערך ככה, אחד היה מספר דבר איזה זוועה, ומישהו אחר היה מספר זוועה עוד יותר גדול. אבל לא היה בעיה, היה מישהו שלישי ורביעי וחמישי, שהיו יכולים תמיד לספר סיפור יותר קשה, והם פירקו עול, רק אם האנשים האלה יכלו לדבר. מי שניצול שואה שיצא גורלו להיקלט בקהילה של לא ניצולים, סופו היה מר. לא חשוב אם זה היה ישראל, שזה היה די מר, או ניו יורק, שזה גם היה מר. ניצולי שואה שלא יכלו להיפגש ניצולים אחרים, היה להם קשה. אבל הם דיברו, ואנחנו הקשבנו. אז קודם כל, זה היה קונטקסט בלתי פורמלי שלמדנו על הסיפור. אבל מה אנחנו לומדים מהסיפור הזה? תראו לעצמכם, חברי ישראל שפה איתי, שאספת קיבוץ, 160 איש, דנים בשאלה הקשה הזאת, מה לעשות? מה קודם למה? חיים של תינוק, או 159 אנשים אחרים. מה יסכן מה? והם דנו ורבו, אבל מה שהכי עשה עליי רושם אז ועד היום, שאחרי שפסקו הלכה, קמו שני אנשים משני הצדדים, אלה שהיו בעד להישאר ובעד שהוא ילך, והלכו ביחד, ואבי, זכרונו לברכה, היה בין אלה שאמר, בוא נשאיר את התינוק. אבל הוא הלך עם הזה שרצה להוציא את התינוק. והם הפקידו אותו במקום והשאיר אותו לגורלו. אני יודע שהסיפור הזה ישב עם אבא שלי כל חייו, ואתם רואים נשאר גם איתי, הוא כתב אותו כבר בינואר 45, זה לא משהו שהוא פלט באוסטרליה, הוא רשם את זה כבר אז. ומה שאני לומד מהסיפור הזה, ועוד סיפורים רבים, שאבא דרש מעצמו ומאחרים לחיות לפי ערכים, בלי פטורים, בלי שחרורים, גם תחת הכיבוש הנאצי בגטו ורשה, גם בבונקר, נדרש אדם להתנהג על פי מוסר, אמות מידה מוסריות. הוא לא יכול לקחת פתק מפסיכיאטר שיגיד לו, טוב, הוא משוחרר, הוא לא היה שפוי, הוא לא ידע מה לעשות, לא, הוא דרש כל הזמן ובספר, הוא מזכיר את השמות של הגיבורים, והוא מזכיר את שמות של הרשעים. והוא אומר שלא יכול להיות לא בבונקר ולא בגטו, ובמחנה הריכוז, חוקי הג'ונגל, אלא חוקי בני אדם, לא כל אחד לפי עצמו, אבל כל אחד לזולת, עד כמה שאפשר. ברור שלא כולנו יכולים באותו מידה, אבל זה צריך להיות השאיפה. אין להוריד את התביעה להתנהגות מוסרית, וזאת בכל מצב. תודה. אז חלק מהדילמות שהוא מעלה בספר, זה באמת הנושא של הסגרת היהודים שהיו בבונקרים, והוא מתאר שם מקרה אחד שלא הסגירו אותם, שהם יודעים שלא הסגירו אותם, ואחר כך הוא מתאר שבעצם כן הסגירו, זאת אומרת מקרה אחר, אנשים אחרים כן הסגירו אותם, וככה שכנעו אותם שהם האחרונים בגטו, שלא נשאר כבר אף אחד, ושהם חייבים לצאת,
ולקחו אותם לאומשלג פלץ, וכמובן שהם גילו שהם לא היחידים, לא האחרונים בגטו, וששיקרו להם. ובעצם זה היה השלב שלקחו את אחרוני אנשי הגטו לטרבלינקה, וטרבלינקה כידוע זה היה מקום שבו אנשים רק מתים, לא מחנה עבודה, והיה לו מזל מאוד מאוד מיוחד. אני אקריא עכשיו מתוך הטקסט מה בעצם קרה. תארת שכל פעם צריכה לשים את זה על... אוקיי. האס-אס צעקו את פקודותיהם בהפרידם בין הנשים והגברים. סליחה, הם הגיעו לטרבלינקה, הסבא, אשתו והילד, והסצנה הזאת היא מתרחשת בטרבלינקה, אחרי שהם כבר הגיעו. נפרדתי מאשתי. היא נעה אל בין שורות הנשים בדמעות בעיניה, מסרה לי את בננו ובירכה אותי חיה. למרות כל הסבל שחלקנו, הגורל לא הועיד אותנו לסיים את חיינו יחד. בתוך כאבה שמה לב שהגרמנים מפרידים קבוצה אחת של גברים משאר האנשים, והבינה בחוש שהם נועדו לחיים. היא דחפה אותי לכיוונם, יחד עם הבן. על פי הפקודה, הילדים היו חייבים ללכת עם אנשים, אך היא חשבה שתצליח להגניב את הילד אל בין הגברים. מספר רגעים אחרי כן חזרה אליי עם סקיק, שבו לבנים, מעט אוכל ותכשיטים. בתוך כל המהומה, קיבתה שלא ישגיחו בה. אבל גרמני הבחין בה, לקח את הסקיק, והצליף בשוט על הנער, והחזיר אותו אל שורות הנשים. בני המשיך ללכת מתוך השלמה עם גורלו. הוא אמר לי כבר קודם, אבא, זה הסוף. ניסיתי לרוץ אליו, התחננתי, אבל הגרמנים לא נתנו להתקרב אליהם. לא נפל בחלקי אפילו האושר לקחת את בני בזרועותיי בפעם האחרונה ולהיפרד ממנו. אלה היו רגעי האחרונים עם אהובי נפשי בשדה הטבח. מיד אחר כך הם עברו בשער המבדיל בין חיים ומוות. זה היה הרגע הקשה ביותר בחיי. לא הסבל הקודם ולא המסות שעמדתי בהן אחר כך לא שברו אותי כמו אותו רגע שבו ניתנו לי חיי. רגע, סליחה, אני משמיעה קטע קצר של שיר. רגע. שולי, אני חושבת שאת צריכה לשתף את הסאונד. תודה. הרגע. נעשה שיתוף מחדש. זה משותף, הסאונד. מוזר. אוקיי. מאוד מוזר. מכאן בעצם סבא נסע למיידנק. אני אקריא עכשיו קטע מתוך החלק במיידנק. בדרך כלל מזכירים את מיידנק בנשימה אחת עם טרבלינקה, אבל יש הבדל גדול ביניהם. טרבלינקה הייתה רק מחנה מוות. אנשים החזיקו שם מעמד שעות אחדות בלבד. מחנה מיידנק, שהשמיד אנשים כה רבים, עינה את קורבנותיו במשך שבועות וחודשים עד שהרג אותם. בתחילה הומתו הנשמה ואחר כך הושמד הגוף. בני אדם איבדו כל שמץ אנושיות. הסדיסטים האכזריים ביותר השתמשו בעינויים המעודנים והמתוחכמים ביותר. בתוך אותה חשיכה אנושית ובין בני אנוש שהפכו לחיות, פגשתי, בכל זאת, דמות אנושית יפה, איש צעיר מלודג', עקיבא, אדם משכיל ורגיש. הוא עבד בבלוק 11 עם החזן שרמן, דוקטור זג'ביץ' והחיים שיין. עקיבא הציע לי מעט מרק וחתיכת סלק. הוא אף ביקש ממקרב לעזור לי. דוקטור זג'ביץ' הביא לי פעם כערת מרק באמצע הלילה, כשסיים את משמרתו. אנשים טובים באמת אינם מושפעים באופן משמעותי מן התנאים במחנה ריכוז. אבא. כן. קודם כל, לפני שנדבר על מיידנק פרופר,
תשימו לב שכאן האבא שם לב ושם דגש על אנשים טובים במחנה, מחנה השמדה, חייבים להבין, וזה מאוד חשוב משום שהוא גם ישים לב עוד מעט לרופא יהודי, שהוא היה סדיסט בעיניו, שבגללו הוא כמעט לא שרד את השואה. אז לדעת שאין תשובה אחת ואין תגובה אחת. מאיפה התמונות האלו? ב-1993, רק 4 שנים אחרי שהסובייטים עזבו את פולין, נסעתי עם משלחת של הפורום הבינלאומי, קבוצה קטנה של אנשים מהארץ, מהפורום הישראלי ומהפורום האנגלי וממזרח אירופה, לפולין. לפני שנסעתי לפולין, ביקשתי רשות מאימי, שכאמור שהייתה גם מוורשה, ולא היה ברור שאני אקבל אותה. הוריי לעולם לא רצו לחזור לפולין, אבל עברו שנים, אבא שלי כבר נפטר ב-75, והיא אישרה לי שאני אבוא. הגענו למיידנק, ובאמת, אם אתה הגעת למיידנק, אתה לא צריך לנסוע לאושוויץ. טריבלינקה, איפה שראינו את המשלחת שנסעה כבר ב-45, הייתה הרוסה. הגרמנים הרסו אותה. אבל מיידנק נשמרה. אומרים שגם חלק מהצריפים האלה, אני לא ידעתי את זה, אז גם נבנו מחדש, אבל היא שטח ענק, ענק. ומה שהדהים אותי זה שבדיוק על יד מיידנק, מעבר לגבעה, יש לובלין, עיר שלם, ממש על יד המחנה הריכוז. הם יכלו לראות את הכל. במיידנק, כשאתה נכנס, יש את חלק מכם בוודאי הייתם שם, אני מתאר לעצמי בביקור, ובהתחלה יש באמת את המקלחות וכל הדברים האלה שיש בכל המחנות ריכוז, ועל הגבעה יש את הקרמטוריום. בתוך הצריף הזה שאתם רואים, זה צריף המרפאה. אבא שלי היה אדם די שבור כבר בשלב הזה, וזה עוד לפני, בהתחלת המסע של שנתיים. וכנראה גם פה היה במרפאה, וגם במטהאוזן, שנגיע אחר כך היה במרפאה. הצריף שהוא ציין אותה, מספר 19, קיים שם עד עצם היום. המקום, תראו איך אני לבוש במילים, זה תקופת, באותה תקופה כמו עכשיו, בשטח העצום הזה, אנשים היו צריכים לעשות מסדרים, ערומים או כמעט ערומים, כל יום שהגרמנים ספרו אותם, הם היו צריכים לעשות עינויים, וזה מאוד מאוד היה קשה לראות את המחנה השמדה הזאת. פה הוא ראה כאמור קרובי משפחה נהרגים ועינויים, והמשפט הקובע ששמעתם קודם, זה שקודם שחטו את הנשמה, רק אחר כך הגוף. מה זה נקרא? שחסר תקווה. זה היה הכוונה. אבל המעשים הטובים של ניצול לניצול, יהודי ליהודי, היא לא רק נתן להם את התזונה הפיזית, אבל התקווה הנפשית. ואנחנו נראה בהמשך הסיבור הערב, שאפילו בהמשך היו אנשים בדרך שישמרו, הצליחו לשמור את התקווה. כי בלי התקווה אי אפשר לדמיין, וקשה לדמיין איך אפשר לעבור שנתיים תמימים של עינויים. שולי. אז מי שרוצה לקרוא, דרך אגב, יש לנו עוד כמה עותקים של הספר בעברית, ובאנגלית יש לנו אותו גם בגרסת PDF, אז אנחנו חסכנו לכם היום את כל התיאורים הדי מזוויעים של ההתעללות ושל עבודות הפרך שהם היו צריכים לעבור שם. והוא מספר אחרי תקופה במיידנק וגם בסקרז'יסקו, שהוא מגיע לבוכנוולד, למחנה בוכנוולד הבינלאומי, ושם הוא חווה חוויה אחרת, מפתיעה אפילו. אני אקריא. בהגיענו התקבלנו במשמר כבוד של אס-אס, ונכנסנו דרך שערי הכניסה המפוארים. בפנים ראינו בני אדם מארצות שונות ונשמע בליל שפות. הדבר היחיד שהזכיר לנו את גורלנו המשותף, היו מדי בית הסוהר. עמדנו בשורה בחצר. יהודי ניגש אלינו ונשא נאום שבו הסביר שכאן כולם שווים. למשטרה היהודית אין מה לומר פה באופן מוחלט. הוא פקד על השוטרים להסיר את קומטותיהם, היות שאין להם עוד מעמד מיוחד. הוא ביקש שנזהה את אלה שעינו אותנו. השוטרים החבירו, ביקשו את רחמנו,
אך ללא הועיל. בספר הוא מזכיר שמות של אנשים ספציפיים. בלילה עמדנו במסדר. בפעם הראשונה שמענו מילים אנושיות יוצאות מפיו של ראש מחנה גרמני. סוציאליסט גרמני דיבר אלינו והזכיר לנו להיות מאוחדים, לעזור זה לזה, להפגין חברות. הוא הבטיח לנו שאיננו צריכים לחשוש. עלינו לדבר על כל דבר שמטריד אותנו. הוא יעץ לכל מי שיחלה ללכת מיד לראות רופא, ואמר לנו לא לפחד, כי בבוכנוולד אין מסרפות. בקיצור, כל זה נראה לנו כחלום. כפי שגילינו מאוחר יותר, רבים שילמו בחייהם כדי להשיג מצב זה. נערכו קרבות מרים עם האס-אס ועם הקאפו במחנה. עבדנו במחצבה בהובלת אבנים בעגלות. באופן כללי הרגשנו טוב למדי בבוכנוולד, אבל המחנה היה רק נקודה מרכזית אשר ממנה כיוונו מחדש משלוחי רכבות אל מחנות עבודה שונים. רק הצעירים והחלשים נותרו במחנה. המצב האידיאלי לא ערך זמן רב. מחנה עבודה אחר, ז'לייבין בוכנוולד 17, חיכה לנו, לבעלי הניסיון בעבודה. ביום מסוים בדקו, שקלו ומדדו את כולנו, וקיבלנו מספרים. מספרי היה 84577. באותו יום הייתי חולה, אך רופאי אס-אס קבעו שאני כשיר דעי לעבוד למען ניצחון גרמניה. בצער רב עזבתי את בוכנוולד, מקום שנראה לי גן עדן. יש משהו מעניין שצריך אולי להזכיר אותו. תשימו לב שכבר פעמיים אבא שלי עבר את סלקציה. כלומר, גם בטריבלינקה הוא היה יכול להיות, להיכנס להשמדה, וגם הוא יצא ממיידניק בסלקציה כדי לצאת משם, וגם בבוכנוולד הוא המשיך. מה קרה פה? אבא שלי לא היה אדם צעיר, אבל כמעט אי אפשר לראות עליי יותר, אבל אני כמו אבי הג'ינג'י. והתכונה של הג'ינג'ים היא שהם עושים מאמץ עם נסים אדומים. ואני חושב, וגם הוא חשב, שלמרות שהוא היה מבוגר יחסית, הוא היה לו מראה של אדם צעיר וחזק, ולכן הוא עבר, והם היו מאוד גזענים מהגרמנים, והם לא קלטו את הדבר הזה. וזה היה הסוד הקסם שלו, שאיך הוא עבר את הסלקציות כל פעם, כאדם חזק, ולמרות שכפי שאתם רואים, הוא כל הזמן היה במרפאות, וכל הזמן היו צריכים לעזור לו, כי בעצם הוא היה חלש פיזי. עכשיו, מה זה הבוכנוולד הזה? בוכנוולד היה הרבה מאוד שבועי מלחמה, מצפרות שונות וממקומות שונים, ובאמת לא היו שם מסריפות. אבא שלי כבר היה הרבה זמן, אני לא זוכר עכשיו את האורך החודשים, כמה זמן, אבל הוא היה הרבה זמן קודם כל בשקזיצקו, והוא היה במחנות עבודה, למרות שהיה כבר בטריבלינקה, מחנה השמדה, ומיידניק, מחנה השמדה, היה במחנה עבודה בשקזיצקו, במקומות האלה מתו הרבה מאוד אנשים, שלא תבינו. הם עבדו פרך, עוד פעם מוטיף של פסח, במצרים היינו עבדים, גם בשקזיצקו ובכל המחנות עבודה, ובבוכנוולד היה הדבר הזה. עכשיו עוד דבר לגבי בוכנוולד. אתם מכירים בוודאי שגם בגטו, בכל הגטו, כל הגטו ורשה הייתה מין שלטון עצמי רודני שמנוצה על ידי הנאצים. והמשטרה היהודית ליוותה אותם כל הדרך הזאת, עד לבוכנוולד. היה להם מעמד. מסוים שהגרמנים ניצלו כדי לסדר את היהודים. והנה בבוכנוולד הם איבדו את מקומם. בסוף אתם תראו שחלק מהשוטרים האלה בעצם סיימו את חייהם על ידי הקורבנות האחרים, על ידי הניצולים האחרים. אבא שלי לא דיבר הרבה על הנקמה, אבל הוא בהחלט ראה את זה כצעד של צדק, ואנחנו יכולים עכשיו לעשות דיון מאוד גדול, אם זה קנגרו קוט, מה שאומרים באוסטרליה, משפט שדה, לא משפט שדה, אבל אלו שעינו אותם שנה וחצי לפני זה, עכשיו מצאו את סופם בבוכנוולד. אז זה עוד רובד של דיכוי, היה הנאצים, במיידניק, האנשים הכי אכזריים היו אוקראינים ואוסטשים,
ואחר כך בדרגה יותר נמוכה השוטרים היהודים, וכן הלאה וכן הלאה, קאפואים, ואתם תראו שגם שבויים אחרים לא היו תמיד חברותיים או ערכיים. לכן אנחנו מבינים שמה שקרה בבוכנוולד הייתה מין הזדמנות שלהם לעשות מיון נוסף. הגרמנים כל הזמן ספרו את האנשים, כל הזמן מינו את האנשים, כל הזמן רשמו את האנשים, כל הזמן נו למספרים, קיימו את כוח אדם הזה ככוח עבודה בשביל המאמץ המלחמתי, והוא המשיך למחנות עבודה באזור בוכנוולד, והמשיך בעבודת הפרך. בבקשה. מה אתה עושה? כבר עוד לא קראנו את זה לסיפור. שולי, תרשק. תודה. פשוט כשאני עושה שיתוף אני צריכה לעשות את זה מחדש. אז בחרנו עוד קטע מאוד מאוד מיוחד ומרגש בספר, בדרך למאטהאוזן. מדובר על שלושה שבועות או הרבה זמן שהם היו ברכבות, ואנשים שם גססו בלי סוף. ואז קורה משהו מאוד מיוחד, הוא אומר ככה: אינני יודע מה היה קורה לנו לולא הצ'כים. הם נסעו ברכבת דרך צ'כיה. הם ניסו להעביר לנו פרוסות לחם בכל האמצעים. יותר מפעם אחת הם באו אל צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק היה המפקד, זה השם גנאי, חיבה. הוא היה אוקראיני, הוא היה אוקראיני מאוד שנוע על ידיהם. כן. הם באו אל צ'יק צ'ק והתחננו לפניו להשאיר אותנו שם, כדי שנעבוד אצלם, אך הוא פשוט התעלם מהם. מדי בוקר חקר כמה אנשים מתו, תמיד בתוספת ההערה, מעטים מדי. סבלנו כך במשך 18 יום. אפילו את צרכנו עשינו בתוך הקרונות הנעולים. במקרה אחד, נציגי השלטונות האזרחיים, הצ'כים, באו לא לבדם, אלא הביאו איתם את האס-אס המקומי, וביקשו 200 איש לניקוי קרונות שניזוקו. התנדבתי מיד. יש משהו בזום הזה שאני לא יכולה לראות את הטקסט. רגע, שנייה. איזה מעצבן. התנדבתי מיד, למרות קשיי התנועה בגלל המכות שקיבלתי. ביקשתי מחברי שיינפלד שיתמוך בי, כי בקושי יכולתי ללכת. ראינו במרחק 500 מטר כמה קרונות שהופצצו, עמוסי תפוחי אדמה. רצינו לרוץ מהר, אך האס-אס לא הניחו לנו. הוטלה עלינו עבודת ניקוי השטח משברי ציוד. בינתיים ראינו לפתות שרופות וזרקנו את עצמנו עליהן. הצ'כים שליוו אותנו הבטיחו לתת לנו תפוחי אדמה בסיום העבודה. לא הצלחתי ללקט לפת, וחברי חלק איתי את שלו. יש סיפור ילדים על שולחן קסמים המתמלא במאכלים הטובים ביותר לצלילו של פעמון קסם. פעמון קסם כזה שמענו שם. זה היה הצליל שבו סימנו לנו נשים צ'כיות להסתדר בשורה בשעה שהן חילקו לנו מעדנים. לחם לבן, גבינה, נקניק, ומי יכול לזכור מה עוד. היינו מאושרים והמומים, ועוד יותר התפלנו כאשר שמענו שוב את פעמון הקסם, ושוב הציעו לנו אותם מאכלים מופלאים. הפעם לקחנו חלק מהמאכלים אל חברנו, מילאנו גם את כיסנו בתפוחי אדמה. ארגון צ'כי ארגן זאת. בדרך כלל, האס-אס לא אפשר לנשים צ'כיות לעזור לנו, לכן הן תכננו דרך עקיפה. במקרה אחר, הן ביקשו 150 איש לשעת עבודה, והאס-אס לא יכלו לסרב. אין לי מילים שבהן אני יכול לבטא את רגשותיי כלפי הצ'כים. הם החזירו לי את האמונה באדם, באנושות. לקחתי סק ומילאתי אותו ב-90 תפוחי אדמה. לא יכולתי להפסיק. כשהגעתי לקרון, התמוטטתי ונזקקתי לעזרה. חילקנו את אוצרותינו עם הנשארים מאחור, אבל הם בחו על שלא היו בין המאושרים. כן, זה באמת סיפור מאלף, שגם שמעתי הרבה מאוד פעמים בחיים שלי, בתור נער. לא כדאי לא לסיים את האוכל כשאבא שלי היה על יד השולחן. גם היה לו ביטוי ביידיש, זינדיקנישט, אני לא יודע מי מבין יידיש פה, אבל אל תתלונן, זה יכול להיות הרבה יותר גרוע.
גם פה הוא מספר, אני סחפתי שק של כמה תפוחי אדמה, היה כתוב פעם, אבל אנשים מאוד מתלוננים שלא היו יותר. אבל תשימו לב, הם כבר שנה וחצי בתוך המסע הארוך הזה. קודם כל, האנשים בקרון, שאני לא אחזור לכל הדברים קשים שקרו שם, עוזרים אחד לשני ואיוב אוכל אחד לשני. זה פעם אחת מבפנים. ובעצם שני, את הנשים הצ'כיות האלו, שאת את הצדק הזה, את החסד הזה, יותר חסד ורחמים, והיוזמה שלהם למצוא, לעזור לבני אדם, שהם זיהו אותם כבני אדם, שגרמנים ניסו להוריד לדרגה של בהמות ששווה שחיטה. זה היה דבר בלתי רגיל. ומאוד חשוב ללמוד מה שאבא שלי אמר במפורש. זה לא רק שהם, זה פעם שנייה כמובן שאני מספר את זה, זה לא רק שהם נתנו תזונה לגוף, אבל אמונה מחדש לאדם, אחרי טרבלינקה, אחרי מידנק, אחרי שקזיסקו, אתה יכול לחשוב, הנה סוף העולם בא, אין יותר ערך לאדם. אני רק צריך לדאוג לעצמי. אין ערכים, אין לי חובות מוסריות. והנה באים אנשים ומחזרים בך את האמון בזולת, באדם השני, וכמובן האמון הזה לזולת מחייב אותך גם להיות בן אדם לאחר שעל ידך. ואני חושב שזאת אחד מהסיפורים הכי יפים שנמצאים בספר, ושתבינו, זה לא בסוף המלחמה, זה עוד לפני הדבר הכי גרוע, ובערך אחרי שנה וחצי של היציאה מוורשה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו לגבי מטהאוזן, תסלחו לי 2-3 דקות להגיד כמה עובדות, כי גם אני לא הבנתי את זה בתור נער, ואתם יודעים מה? אני לא בטוח שאבא שלי בעצמו ידע את מה שאני הולך לספר לכם כרגע. איך זה בא שאני בכלל יודע מה שאני הולך להגיד לכם כרגע? ב-2015 יצאתי לשבתון עם שושנה לאוסטרליה. וכשהייתי באוסטרליה, למדתי דבר שלא ידעתי, שבאום חוגגים את, אם אפשר להגיד חוגגים, את יום השואה בינואר כל שנה. איזה ינואר? לא זוכר, 20 ומשהו. והמוזיאון היהודי, המוזיאון השואה באוסטרליה, ביקשו ממני לעשות את הנאום, נאום המרכזי, וזה רגל 75 שנה לשחרור גטו, מחנה אושוויץ. ואני לא יודע שום דבר על אושוויץ. ואני אמרתי, טוב, אני אעשה את זה, אין דבר כזה שדוד מידלברג לא ידבר באירוע של יום השואה. ראיתם שב-1970 כבר הופעתי בפני הקהילה, אבל אני לא יכול להגיד לא, ואני גם לא יודע מה להגיד. אז אני הולך ואני אעשה מחקר. ואני, מה אני מגלה? שאושוויץ באמת שוחררה לפני מאי. אני עכשיו ברחתי על תאריך. אבל מה עשו הגרמנים? הם התחילו מה שנקרא the death marches, צעדי המוות, וההיסטוריונים התחילו לכתוב עליהם. בינואר 45 זה התחיל. ולאן, לאיזה כיוון הם הלכו? מאושוויץ, שזה בדרום של פולין, צפונה לכיוון מטהאוזן. ואני רק אסתכל על הרשומות שלי, אבל זה הכנתי בשביל אותו הרצאה באוסטרליה ב-2015, כי אתם תראו עד מעט, כי יש שאלה איך אבא שלי שרד את הסוד, איך אבא שלי שרד, אני אספר לכם עוד מעט, אבל לפני זה על מה אתה עושה. בינואר 2005, לפי יהודה באואר, ואתם מכירים אותו בוודאי היסטוריון ידוע מאוד בארץ ובקיבוץ שובל, הוא כותב, היו 700 אלף יהודים שבויים בכל מחנות הריכוז של היהודים. כלומר, זה מה שנשאר, 700 אלף. אבא שלי היה בתוך ה-700. והם התחילו בינואר את הצעדות צפונה. ומתוך ה-700 האלו, 250 עד 350 אלף מתו בכל התהליך הזה של הצעדות המוות. ומה שזה אמר, שהם הגיעו למטהאוזן ומילאו את המחנות האלו, והיו על יד מטהאוזן
מחנות משנה, והם כל הזמן ניסו לחסל אותם. אז ב-30 למרץ 45 במטהאוזן, היו בערך 78 אלף גברים ו-2,000 נשים. איך אנחנו יודעים? כי כך כתוב אצל הגרמנים. וגם היו עוד מחנות בגוסן, ושם היו 13,000 יהודים ו-611 נשים. אמרתי, כל הזמן הגרמנים סופרים. מה ש... סליחה? אתה רוצה שאני אקריא קודם את העדות של השחרור? או עוד לא? לא, לא, עוד לא. זה אנחנו, אני רק אומר שנבין לפני שהשחרור מה שהיה פה. מטהאוזן היה מלא שבויים, היה צפוף מאוד, והשחיטה במטהאוזן המשיך עד 28 לאפריל 1945. כל מה שגיליתי אז, שאושוויץ שוחררה הרבה לפני מטהאוזן, עוד כמעט 4-5 חודשים. עד השבוע האחרון לפני שאבי שוחרר. איך הוא שחרר? זה שולי אני אספר אחרי שתקרי את הקטע הבא. הנס המיוחל זה הכותרת מתוך הספר, זה לא המצאה שלי. נס שמחכים לו אינו יכול להיקרא נס, אבל עבורנו הוא התברר כנס אמיתי. ידענו שאמריקנים קרובים והיינו בטוחים שהמחנה ישוחרר. למרות זאת, לאיש מאיתנו לא היה הביטחון שהוא עצמו ישרוד ויזכה לראות זאת. באחד במאי הגיע זקן הבלוק, שומר רוסי, והכריז שנחתמה הפסקת אש. שמחתנו הייתה גדולה מכדי שהיינו מסוגלים לתפוס את גודל השעה. הכל השתנה במהירות. מנהיגות המחנה ניסתה מיד למצוא חן בעיני האסירים. בשעה שעדיין נשמעו היריות, הגיעו ידיעות שהאמריקנים מתקרבים והצלב האדום יקבל את האחריות למחנה. אושרנו היה מעבר לכל דמיון, אך עדיין לא גרם לנו לשכוח את כאבותינו. פרצנו למחסנים והכנו אוכל ממה שמצאנו שם. שכבנו על הדרגשים שלנו, שכבנו על הדרגשים שלנו כאשר נכנסו שני חיילים אמריקנים, חמושים במצלמות, מלווים באנשי רפואה. הרגשנו עצמנו ניצולים, אבל אל לו לאדם למהר לקראת האושר. האושר עדיין היה רחוק, ולרבים מאיתנו לא הגיע לעולם. הסיבה הייתה פשוטה. האמריקנים היו רחוקים מבסיסם, ולא יכלו להציע לנו דבר מלבד מרק אפונה. הכמות הגדולה של מרק ששתו הרעבים גרמה לדיזינטריה. האמריקנים פשוט לא הבינו שאי אפשר לתת לבני אדם גוועים, כמעט גוויות, מרק. כל מה שיכלו האנשים להקל היה קרקרים ותה, אבל הם היו מבשלים מרק אפונה 5 או 6 פעמים ביום ומגישים לנו מנות נדיבות. גם הקורבנות לא השגיחו על עצמם כפי שצריך. הכאבות שלנו היו חלשות, המעיים התכווצו עקב הרעב התמידי והאפונה גרמה לנו להתנפח. קשה לי לתאר את הטרגדיה של המשוחררים החדשים. התמותה הייתה גבוהה ביותר. כל אדם שני היה חולה וקרוב למוות. כולם סבלו מבחילה. גם אני שכבתי, תוך שסבלתי מכאבים איומים. דוקטור רוטבלזם, שהיה לי המזל המפוקפק לחלוק איתו כמה מחנות, כבר הכריז עליי כעל מת. מותי היה יכול להיות לו נוח מאוד, מפני שהודות לו היה עד אחד... מפני שהודות לו, היה עד אחד פחות למעשיו שפסלו אותו לא רק כרופא, אלא כבן אנוש. הוא כמובן לא הציע כל טיפול. לבסוף האמריקנים הבינו מה המצב, אבל לרבים הגיעה העזרה מאוחר מדי. גם הסוף שלי יכול היה להיות טרגי, הודות לדוקטור רוטבלזם. המחנה התרוקן, ומסביב שרר תוהו ובוהו מוחלט. מלבד דוקטור בלזם, אף אחד לא ידע על המדור שלנו ועל מחלקת האסירים החולים. הוא לא סיפר לאיש ולא נתן לנו כל טיפול רפואי, אך למזלנו המופלא, האמריקנים נכנסו לתוך הבלוק שלנו. הם העבירו אותנו ונתנו לנו אירועי דם שהחיו אותנו מעט. אני קיבלתי 6 אירועי דם זה אחר זה, ואלה הביאו לשיפור מיידי במצבי. חיינו באופן זמני באוהלים, וכאשר יום אחד התחוללה סופה שיימה להפיל את האוהלים,
עמדו החיילים האמריקנים והחזיקו את האוהלים בידיהם פשוטו כמשמעו. את הייתי מוטל באחת מאותן מיטות חולים, היה לי זמן לחשוב על מצבי. מצד אחד, הייתי מודע לכך שכל יקיריי מתו, ועובדה זו השפיעה עליי עמוקות. בכיתי ואמרתי קדיש לזכרם. מצד שני, דימיתי בנפשי, כי מעתה יבוא העולם על תיקונו, וכל הדתות תהיינה פתוחות לפנינו. לרוע המזל, כל זה לא קרה. העולם השתנה במידה מעתה בלבד. אנחנו נחזור למשפט האחרון הזה יותר מאוחר, אבל אתם ראיתם שזה מספר לנו שיש רופא יהודי, שתסמכו עליי, שליווה אותו מגטו ורשה, טריבלינקה, מידניק, הוא היה ב-507, ולכל המחנות הוא היה אדם אכזרי. הוא גם שרד את המלחמה והגיע לארצות הברית. זה אני יודע. והוא אומר שהוא לא סיפר לאף אחד, והוא לא, ואני לא סיפרתי לכם קודם שהגרמנים רצחו 3,000 אנשים מהמרפאה שבו אבא שלי שכב ב-28 לאפריל 1945. כלומר, זאת הייתה השיטה שלהם. קודם כל יחסלו את החלשים, ואבא שלי שכב במרפאה, והיה רופא יהודי, והוא לא אמר לאמריקאים שכבר שהם היו שם, לבוא, יש חולים, תבוא אליהם. זה היה העדות, העדות הזאת אני יודע מגיל 13. הרבה אחרי שאבא שלי נפטר, לפני 4-5 שנים שהתכוננתי להרצאה הזאת, שגם היא הייתה בפני קהל רב, הלכתי ועשיתי מחקר, ולהוטות לגוגל גיליתי את הדבר הבא, שיש עדות שנכתבה ב-1955, אבל סרקו אותו רק שנה, שנתיים, לפני 2015. כלומר, היה קיים, כמו העדות של אבא שלי, שנכתב ב-45, חייל אמריקאי ב-55 כתב עדות. ומי שירצה לראות את העדות הזאת, הוא אצלי ב-PDF, אפשר לחלוק אותו. נדהמתי, ותראו את החפיפה בין הסיפור של החייל האמריקאי וסיפור של אבי, ואיך גורם חיצוני היה צריך לבוא להציל את חיים של אבא שלי. אני גם אומר לכם שאת הסיפור כבר ידעתי עד שהגעתי לערב ההרצאה הזאת, ונוכח בעולם לא רק מנהיגי הקהילה היהודית, אלא גם נציג השגרירות האמריקאית במלבון. חיכינו להרצאה, אמרתי לך, אני מתכוון להודיע לך משהו, נדבר אחר כך, לא יכולתי להגיד לו את הכל. אז מה הסיפור? שנכתב על ידי, אני רוצה להגיד את שמו שלו באנגלית, אלברט קוסיאק, סמל ראשון של פלוגה של חיילים אמריקאים, 23 במספר, שנשלחו לפלוגת סיור, לבדוק שרים באיזה מקום, סן ג'ורג'ן, והוא היה משיקגו, אבל הוא היה פולני, לא יהודי, חשוב, כי הוא דיבר את השפה. ולכן אולי בגלל זה הוא היה בפלוגת סיור. והם יצאו לסיור, זה הכל, 23 חיילים. ואז מולם בא רכב גדול, כמו שאולי ראיתם בסרטים, שהנאצים היו נוסעים בו בלי גג, עם דגל של סלב האדום, שני גנרלים ואזרח. האזרח היה מהצלב האדום, הוא מספר שם באנגלית יפה, הוא אומר לכל האנשים לכוון את הנשקם על האוטו, שתי נאצים באים, לך תדע מה יהיה, אולי יש מלכודת, הרי הם באמצע מלחמה. אז הם עוצרים, והוא בא, מדבר איתם, אנחנו רוצים to surrender, להיכנע, אמריקאים. ואם אחרי לנו יש לנו 1,600 איש שרוצים להיכנע, ויש מכונות ריכוז מאחורינו, כלומר לפניהם, אז הוא אומר, כן, אז אני נציג של הבריגדיר, האוגדנר האמריקאי, שזה השקר מוחלט, והוא אומר, טוב, אני, אין לי זמן עכשיו שקבל אתכם בקנייה, אבל כשאנחנו חוזרים מהמחנה, נאסוף אתכם בדרך, תראו לעצמכם, הם תופסים אותם בשבי, אבל אין להם זמן עכשיו, אבל הם כל כך רוצו להיכנס לשבי, כי הגורל השני יותר קשה, שבי אמריקאים, תשימו לב, כי יש אלטרנטיב אחרת שנקרא רוסי. אז זה עבד, הוא דיבר עם המפקד שלו כמו בסרט,
המפקד שלו אמר לו, מי שלח אותך עכשיו למחנות ריכוז? תחזור. הוא אמר, לא, אני לא שומע. הוא סירב פקודה. אני לא יודע אם הוא סירב, אבל הוא המשיך הלאה, למרות שזאת לא הייתה הפקודה שלו. הוא הגיע למחנה, והוא מספר את הסיפור, שאלף, שהוא הגיע, הוא לא שחרר את הנשק מהגרמנים, בגלל שאם הוא היה עושה את זה, היה נפתח טוב ובוא, אדם מאוד נבון. הוא הגיע למטבח, הוא ראה את הדבר הזה שאנשים אוכלים ואוכלים ואוכלים, והיה בלגן גדול מאוד, אז הוא ירה באוויר. הוא אמר לו, תקשיבו, אתם רוצים שאני אציל את גרמנים משם? כוחם לחזור חזרה למגורים, לברקס. הם הבינו לו וחזרו לדרגשים שלהם, בצריפים שלהם, במטהאוזן. וזה מה שהוא עושה, ואחרי שהם היו בסדר, הוא הוציא את החיילים הגרמנים. אבל עדיין לא הגענו לפוינטה. בזמן שהוא ב-23 חיילים אמריקאים שלו, כאילו השתלטו על המחנה מטהאוזן, בא אליו אמריקאי אחד, היו שלושה שבועי מלחמה אמריקאים, אמרו, תקשיב, במרפאה יש טייס, אני חושב, נווט, אמריקאי, אנחנו חייבים להציל אותו. בזכות הנווט הזה, והיו עוד שני אמריקאים או אנגלי, אני חושב, הם היו אמריקאים והנווט היה אנגלי, בגלל הנווט הזה, קיוסק, כלומר קוסייק, שלח חיילים לשם, ואז מצאו את המרפאה שבוע לפני, שבוע אחרי, שסיימו את הקרמטוריום, כלומר הקרמטוריום פעל עד 7 ימים לפני זה, אותו טייס היה כבר 3 פעמים אמור להגיע לקרמטוריום, ומכל מיני סיבות זה נדחה. וכך הוא סיפר לחייל אמריקאי. ואת היתר כבר קראתם, שמעתם בעצמכם. האמריקאים עשו כל מה שהם יכולים, ונענו למנות דם, אבל אם הם לא יודעים שיש מרפאה, כי זה לא היה סימנים כמו במחנה את חיל האוויר היום, שאתה יודע איפה כל דבר נמצא, יכול להיות שאבא שלי באמת היה מת, האמריקאים הצילו את חייו, ואת 23 חיילים האמריקאים האלו, בעצם שחררו באותו יום, תשימו לב, 37,000 אסירים, רובם יהודים, לא כולם, 37,000 אסירים, ואת שבועי מלחמה הם באמת אספו בדרך חזרה, ולקחו אותם לבסיס. אז זאת הייתה המזל של אבא שלי, שהוא נשאר בחיים, שהאמריקאים הגיעו, שזאת לא הייתה כוח הפלישה, שזו הייתה יוזמה של חייל פולני אחד, לא יהודי, שכבר ראה את הזוועות, שלא הקשיב למפקד שלו, שנפגש בחייל אמריקאי בתוך המחנה, שהפרין אותו איפה המרפאה, ובכך ניצל את חייו. זה לא סוף הסיפור. קודם כל, השגריר האמריקאי הזה חיבר אותי לילדים של הסמל הזה, שהם עוד בחיים, הם בגיל שלי, ושהם שמעו כבר סיפורים כאלו מאבא שלהם, ואנחנו התכתבנו כמה ימים, וזה היה מאוד מעניין. הוא כבר, הסמל הזה כבר הופיע באיזה אירוע זיכרון של ניצולי מטהאוזן. היה כזה דבר, ומכירים אותו. ואחר כך שמעתי סיפור נוסף, של אדם שנקרא סם ברד, שהוא היה אחד מהחיילים שם, שאמר לבן שלו, שהוא היה חייל אמריקאי בווייטנאם, יום לפני שהוא נפטר, יש לי דבר קשה על הלב, הייתי במטהאוזן, ונתתי לחיילים חלב, ולמחרת 13 מהם מתו. ואני כתבתי לו, אמרתי, תגיד לו שזה לא היה חלב, זה היה מרק, אבל הוא כבר, זה לבן שלו. ואתם רואים איך שאנשים סוחבים את העול הזה, אפילו אלה שניסו לעזור ולא יוכלו לעזור. אבל אלברט קוסייק, שהסמל האמריקאי, הוא עזר ועוד איך עזר. הוא לקח את היוזמה, סירב פקודה, וקיים מצווה מאוד גדולה של הצלת חיי האדם, וכאנחנו כולנו מודים לו. אני לא יודע איך אבא שלי ידע לכתוב בינואר 46, ששום דבר לא השתנה. הוא היה בשחרור רק 8 חודשים, מאפריל לינואר, אבל כבר נראה, כבר אז הוא ידע
שהעולם לא הפך להיות טוב אחרי השואה, אבל אנחנו חייבים להפוך להיות אנשים שזוכרים, ושאנשים שמצווים להמשיך לעשות טוב, ולהמשיך להיות צמודים לערכים, על אף מה שקורה. ובסוף, ובזה אני מסיים את החלק הזה, מה אני למדתי מזיכרונות של אבא שלי? הראשון, ארבע דברים, ובזה אני מסיים. א', ששום נסיבות לא יצדיקו אי מוסריות. אין פטור. אי אפשר לטעון בהקלה בפעולות לא מוסריות בגלל הנסיבות. זה אחד. שנית, הזיכרון ההיסטורי הוא מורה דרך שלנו, לכן כולנו נאספנו הערב לזכור. האחריות אישית היא חובתנו. אנחנו כולנו זוכרים ביחד, האחריות אישית היא חובתנו. התקווה והאופטימיות הן בעלות בריתנו הקרובות ביותר, המלווה אותנו תמיד. אבא שלי, אחרי כל זה, ולמרות מה שאתם שומעים לפעמים מהפסיכיאטרים והפסיכולוגים במקצוע, הוא היה ונשאר אדם אופטימיסט. לאחר השואה הוא בנה חיים חדשים, ואם הוא לא היה אופטימיסט, הוא לא היה שורד השואה. האופטימיזם זה לא מספיק. היה הרבה מקרה, האדום, המזל, החברים, ההדדיות, הערבות ההדדית, החיילים האמריקאים, אבל גם צריך להיות אופטימי, להאמין בבני אדם. ובסוף, לא קבלת התורה היא העיקר, אלא מימושה. כלומר, צריך לממש את הערכים, לא רק להאמין בהם. וזה בעצם נשאר עם כולנו. חובתנו, לא רק באמונות, אבל במעשים טובים. תודה רבה. אנחנו נסיים את זה עם שיר שאני כתבתי, וגם הלחנתי והקלטתי. למה זה לא עובד? הוא לא נכתב בהקשר של השואה, אבל הוא מתאים פה. רגע. מוזר. רגע, אני אעשה שיתוף מחדש. טוב, לא נורא. רגע, שנייה, נת. זה פועל לי לבד. מישהו מנסה להיכנס. בראשית בראתי את חיי באמצעות החלום, במרחבי הדמיון והאמונה. בראשית בראתי את חיי באמצעות החלום, במרחבי הדמיון והאמונה. ליבי היה כולו תוהו ובוהו, שכרה וסתיר את השביל ואת כוונותי העמוקות ביותר, וברגע אחד חשוך במיוחד קרא אליי קול ואמר, היי את אור ואבי האור אליי. בראשית בראתי את חיי באמצעות החלום, במרחבי לקולות שבתוך התהום, למחשכים העמוקים ביותר, ועזרתי יום אצלכת אחר האור, ואמונה כי הדרך תצלח ותקווה לשינוי וצמיחה. והתחלתי ללכת, והנה אני הולכת. אז אנחנו סיימנו בעצם את החלק הזה, ואנחנו מזמינים אתכם.